חבר'ה, ברוכים הבאים לפרק השישי שלנו, אנחנו פה, עדיין באינג'אטמנטס. אבל תביני קצת, תשאיר לי קצת, כי אין לי כמעט כלום. בסדר, תירגע, תירגע. אני חייב 5 לבלס. תשאירו לי קצת דברים, באמת שאין לי כלום. טוב, טוב. תשאיר לי שרקנס בוק אחד. בבקשה, תירגע. הנה. אה, משה, איתי שרקנס 2 דיימון צור, די חזק. טוב. כן, זה די חלק. אני עוד... אוקיי. יש לי שרפס 3, גם לי. יש לי עוד 3 פרוטקשן בוקס, אני אשתמש בהם, כן? רגע, אתה רוצה פרוטקשן 2 צ'סט לדיימונד? כן, כן, אני צריך, אני צריך. אתה כך אחד. גם אני צריך. אין לי חיים, אין לי אבל אקספי, אז אני... אז אני אכין לי את רק את זה. אוקיי, זהו, אין לי רמות יותר. איי, לא עשיתי על הבוק. טוב. בסה. כמה גולד יש לנו? יש לנו מלא גולד. אתה חושב שנוכל לעשות איזה שרפ איי-וי? וואו, לא. חממו פה את כל האיירון שלכם פה. אין לי כלום יותר. יש לי רק עוד 8 גולד. שמתי פה בתנור הימני. אה, יש פה עוד איירון. אני אביא לך. אנחנו חזקים מאוד עכשיו. די, כן. אז צריכים גם לזכור שיש עוד אנשים חזקים. קח איירון. נייס. טוב. מה? מוגן דיימונדס. סוף סוף. זה הראשונים של הטים שלו, או שלא? אנחנו הראשונים ש... טובליקס כבר השיג. אנחנו הראשונים שהשגנו דיימונדס. כן, אבל אנחנו האחרונים שהשגנו. אנחנו השניים שהשגנו דיימונדס. מה? אתה לא זוכר שהשגתי 8 על התחלה? אנחנו הראשונים. תעלו בצ'אט, נכון. רגע. אני לא בטוח שאפשר לראות את זה. אי אפשר. בטח יש מלא אנשים למעלה. תזכרו שיכולים לחפור עליכם, אז שיהיה לכם אוזניות ככה טובות, תקשיבו, תבדקו כל הזמן. יש לי סאונד טוב. אני ממש פחד. וואי, רגע, שמתי לב שעכשיו התקרנו היום בזיאד. בלו אינגוט. לקחת את האינצ'אטמנט טייבל? לא, לא גמרתי את הדברים פה. הבורדר די קרוב, את האמת. הוא איזה 200 בלוקים מהזד. אז רגע, אנחנו חופרים לכיוון הנכון? נו, רואים, אני לא סתם פעם. אנחנו חופרים לכיוון ה-X, שזה כבר... אנחנו די רחוקים שם. אנחנו צריכים לחפור לכיוון הזד. שזה עכשיו הכיוון שאני חוצה בו. דיימונדס. וואו! פוקט של... רגע. וואי, אתה טוב, אתה טוב. כמה יש לנו? אתה מר דיימונד. לא, יש לנו 7. יש לנו 7, כן. 6, אז אני יכול להכין לעצמי זה. לגינגס, לא, חכה, אולי נמצא עוד ותוכל להכין לעצמך את שספליט. פשוט זה עוד דיימונד אחד וזה הבדל ענק. מישהו חוטב לידי. זה אני. די, להיות. מוביל אותי. רגע, אתה הולך בכיוון הלא טוב. אני כן. תראה, בזד. רגע, מה עם ה-X? ה-X זה לפה. ה-X, סבבה. והזד זה... אה, אתה צריך אלכסון כזה, כן, בדיוק. וואו, לא טוב. או, רדסון. ספיידרס בכיוון הזה. ככה היום. יש לי שתי רמות. אני אראה. לי יש שתי רמות. יש לך איירון? יש לי אחד. יש לי 3. אני שומע מלא לבא, ויש פה ספיידר. פה יש לי אחלה ארמור. הנה הלבא. אני מביא את כל הדברים. את הצ'סט אני לא מביא. זהו, זהו. או, אני מת. מה? אוקיי, לא, אני לא מת.
תפסיק. לא, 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 עזוב, יש שם מלא לבה, אל תחפור לשם. כי יש שם רדסטון, אבל זה לא שווה את זה. וואו, רדסטון. נייס. איזה נפילה. תודה. או, הנה לבה פול. אני באה אליכם. בוא לכיוון שלי, בוא נחצור פשוט לכיוונה. למישהו יש אוכל להביא לי? כן. יש לי אפל. איפה אתה? איפה הוא? נראיתי מתחת הקרפטינג טייבל. יש לכם עוד אפלס או שזהו? כי יש עלי כמעט שתי סטאקים גולד. או, דיימונדס. יו, אתה פספסת פה, אם היית חופה את הבלוק הזה, היית רואה דיימונדס. אחת, שתיים. שלוש, זהו. סבבה, זה מספיק את זה בשבילי? כן, ידעתי שאתה צריך להכין. כן, תכין צ'ס פלייט, קח אחד. וואי, אבל זה לא טוב, כי יש לי צ'ס פלייט פרוטקשן 2. לא, עדיין, לא נורא. זה שווה את זה. אוקיי, אני צריך... גולד, בואו קחו גולד. תביאו לי אקספי, מישהו ש... אולי כדאי שנחמם את הגולד לפני שאנחנו עונים למעלה, ואז פשוט נכין הרבה אפלס. יש לי עליי סטאק וחצי של גולד מחומה. רגע, אפשר אוכל, אפשר אוכל? כן, כך. אני צריך להשיג אקספי. תודה. למישהו יש איזה? איך קוראים לי? לא, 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 אל תחצור לי את זה. למישהו יש פרוטקשן בוק? לא, השתמשנו בהכל. בסה. אז הייתי יכולה להכין פרוטקשן 2. לכם יש פרוטקשן 2 עכשיו? מה? אכלתם? אכלתי סטייק. זה לי שכבר יש עלינו אנשים. כן, כן, צריך לחפור לפה. יש פה מלא קול, בוא ניקח. לא עלינו הרבה. למה אתה לא הולך איתי לכיוון ה... נראה לי שהם די יפחדו מאיתנו שירו אותנו ככה. כן, אתה מדי. עונה הקודמת היינו בדיוק ככה. כאילו, כולם צ'סט במידה. צריך לעלות? לא עולים עכשיו, זה בטוח. אחר כך לוקחים סקרין שוט? שננצח, כן. מה, שננצח. אם ננצח. אפשר אנוויל ואינצ'אנטמנט טייבל? בוא נעשה סלפי עם הדרקון. אנוויל ואינצ'אנטמנט טייבל. יש להם. אנוויל ואינצ'אנטמנט טייבל. סימפו פשוט. אוקיי. אינצ'אנטמנט. לכולם יש קשת, כן? כן, יש לי פאוור אחד. יש פאוור שתיים. אין לי בואו ולא אשכח. אין לי בואו ואין לי אינצ'אנט לבואו. כך. אני אכין. אוח, לוקס. דיימונדס. נייס. וואו, יש פה לפחות 4, איזה כיף. או, נראה לי 8. 8. או, נייס. יואו. אז רגע, זה... אפשר להכין לכם חרבות, אפשר להכין חרבות. אבל זה לא נותן לנו כלום. יש לי 10 דיימונדס, אפשר... לא, אנחנו נעשה כנראה לגינגס והכל. כמה יש לנו עכשיו? שתיהן מתים. כמה יש לנו עכשיו? כן, שתיהן מתים. 10, שלך. רק שלי. מישהו יכול להביא לי לאפיס? כן. אין לי הרבה. לא! יש לנו... רגע, כמה לך... לא משנה. וואה, זה כיף, זה סטריפ מיינינג, פתאום אתה רואה דיימונדס. יו, אז רגע, בוא נכין שתי אלמנטים אחד לי, לא? כי לכם יש פרוטקשן 2, לא? לי על ההלמנט אין לי. יש לי רק... אבל לך יש איך קוראים לזה דיימונדס עוד... נכון. אז קחו אתם. כן, נראה לי. אז הלמנט? הלמנט זה 5-5, סבבה, אז בוא נכין עכשיו. בא לי גם. יאללה, בוא. תביא את האינצ'אטמנט והכל. אוקיי, זה פה. וואי, למישהו יש טלוויז? כך? לא. לי יש, אבל אני צריך אותם. בדיוק יש לי, ואני צריך את זה לאדם. כן. אתה יכול לזוז אולי? תודה. פרוטקשן. היי. אתה יכול לבדוק מה יצא לך את זה? כן. וואו. אנחנו תקועים פה כבר שעתיים ביחד. יש לי על 5 רמות, עזוב, זה לא שווה. תעשה משהו על, לא יודע, על שחב אלא משהו. 5 רמות זה האחרון שלך? כן. אז זה אומר 3 רמות. זה אומר, אין לי ארוס בכלל. צריך לעשות איזה, סתם איזה חישוב על משהו. כן, בדיוק. סתם, אני חושב... אין לי ארוס בכלל. לי הסקתי מסקלטון, אם יש לי 8. טוב, נראה לי אנחנו במצב טוב. כן, חוץ מפדרס אנחנו צריכים למצוא בפלין. פלין, כמה יש לכם? אנחנו צריכים הרבה איירון, לבה בקט, שכחנו מזה. לי יש לבה בקט אחד. אני שומע פה לבה. בואו. לקחתם את ה... לא, לקחתם.
קח אותה. שכחנו. יופי, בוא נשכח את זה ושמישהו יבוא וישתמש בזה. סע. אני יכול להכין לבה בקט, אבל אני מתלבט, אולי אני אכין עוד וואטר בקט ליתר ביטחון. אז הנה מטורים מבולגן. קשה לי בסדר. בוא אני נקה אותה קצת. אל תעבור פה. לא. תעשה מסביב פשוט. אומייגאד! איך? מה קרה? לא, אני... אני אומר לו... אני זורק פה את הדברים שלי, הוא בונה מסביב, נופל. לא, זהו, פאק, חשבתי שלא הייתי נהנתת. פחד. אחי, תעשיתי כל פעם מחדש. מישהו יש לבה פה איפשהו? אני שומע לבה פה, שקט? שנייה מגביה את הסאונדס. אם עושים שיקויים, זה מטורף. אין לנו סיכוי כאילו. סטרנגס, זה מטורף. תראה איזה פורשן. סטרנגס, זה מטורף. טוב הבא, הוא חטף עוד קצת חיים. עוד קצת דמג כאילו. מי? טוב לי קצת, אני מדבר על ליקוויד. חייבים אפלס, אתם יודעים. שליקוויד יישרף. וואו. לא שאני לא אוהב אותו. רגע, פה יש מערה. רגע, אני עם ה-C קאונטר. לא. מה זה היה? C קאונטר? כן, אתה יכול למצוא ככה מערות. זה לא חאקים או משהו, זה פשוט... אם אתה עושה F3, אתה רואה C, נכון? משמאל. אז ככל שאתה מסתכל למקומות, ואם זה עולה, זה אומר שיש מערה בכיוון הזה. כאילו, יותר מקום כזה, שטח. אבל אם זה לא עולה, זה אומר שאתה עדיין בסטריט מיינינג. הנה, למשל בכיוון הזה יש לי 30. זה אומר שפעמיים, הנה. שתי שניות, אני מוצא לך את זה. לא יודע מה, לא? לא יודע מה איתך לי, יש פה 6. כיוונתי פה איפשהו, הנה, 60. מה זה המוא הזה? טוב, לא יודע, אני אקח. בגלל זה כיוון לא טוב. צריך לשם. למה שאנחנו צריכים לעלות כבר, כאילו... או שלא? תארו שלא יחפרו אלינו. אני מרגיש שהם עומדים לעשות את זה. וואו, רונן. וואו. רונן על הרבה HP. שתיתי מים. דיימונדס. או, נייס. כל פעם שאתה אומר את זה, אני רגיל, אני בא לרשום לך נייס בצ'אט. 3. בסדר. ארבע, סליחה. ארבע, עוד אחד ו... אפשר להכין לך בוץ ואפשר להכין לך אין מת עם עוד אחד. אם הייתי בגובה 11, לא הייתי מוצא את זה. או שלא. לא, אתה לא צריך להאמת. עדיין לא. אני צריך את שתיים. אני אומר נשמור את זה, נחכה קצת. אני צריך שמישהו... לא, למה אני אעשה מדרגות? תחליף אותי. קח את שלי, אני בטעים חינוך. תעשה פשוט. טוב. איפה הדיימונד שלך? הוא מת? הדיימונד פיק. אני לא משתמש בו. מה עושים? עכשיו עולים כאילו? רק למה את רואה יש כאילו? אני אומר נחכה, תראו כמה שחקנים יש. אם נעלה פשוט נמות כנראה. נמות, כן. כולם ממש מפחדים גם. כמונו כאילו. למרות שהשגנו די הרבה דיימונדס. בוא נהיה פול ואז נצא. וואי, נגיד שעתיים. אני לא בטוח אם השגנו הרבה דיימונדס או לא. לא יודע איך זה נחשב. תמיד יש את הסקרנות הזו של הדס. אתה לא יודע מה יש לאחרים. כן, בדיוק, הסקרנות הזאת של מה יש לו. גרבל זה טוב, גרבל זה ממש טוב. אז אתה תקח, אני בטעמי אמשיך.
יאללה, איפה הדיימונד? איפה? מצאתם משהו שזה ניבי עם הטורצ'ים שלו? אני והטורצ'ים שלי. למי שיש שתי איירון להביא לי? בוא נה, לא מוצאים פה כלום. יש לי לא מחומם רק. אז בוא נחמם. כך. ממש קשה להשיג מפנים, וואו. כן. וואו, באמת היית רגילה אייביקסל, זה מוזר. בהתחלה כאילו. אני עדיין רגיל, כאילו עכשיו מפלינט, אנחנו לא יכולים להשיג אירו אקונומי. נכון. זה די מעצבן, כאילו אנחנו צריכים להכין הרבה יותר. אני שומע יותר. כל מיני רעשים, אני לא בטוח שמה. אני חוצב גרבל. אולי. אולי מה? אולי זה זה. אה. וואי, אני פספס ראש גדול. אתה יודע את זה בכוונה, נכון? מה? מה? שבאת וחצבת את זה, כאילו. או, מים! רגע, אני חוסם את זה. כן, אם אתה בא אולי. יש לי פאקינג סטאק וחצי של גרבל ורק תשע... או, זה אתה היית? שחצבת את זה? כן, כן. נשבר לי... לא, אתה. מה? לא משנה. Where is the idea? טוב, אני אקח קצת איירון. איפה אתם? מים? תניב. מה? קח את זה. קח. אני אשבר לי. זה סטאקים. כמעט. אני יכול לחמם עוד דרך אגב. אנחנו חווים על תפוחים. וואו, איזה בסה. כן. אם היה לנו צ'אנק טוב שהיינו מתחילים איתו, זה היה מעולה. אם היה לנו צ'אנק טוב שהיינו מתחילים איתו, לא היינו מוצאים כל כך הרבה דיימונדס. אולי. ארבע דיימונדס, מה נעשים להשיג עוד כאילו? הלמט ל... טובלקס ומוריאל חטפו קצת דמג'. יופי, אנחנו משחקים בטוח. איפה אני? מוריאל אלעד חטפו שלו. כן, ראיתי. טובלקס חטף הרבה דמג'. שים בטורצ'ס. אני תורשס. תכין. כך. גיימר גיימינג. וואו. גיימר גיימינג. יש שם סקלטון ויש פה איירון. חופרים לי בהצלחה כי אמרתי למישהו ש... אמרתי בקבוצה שהפסיקו לחפור לי כי אני ב-NGC. או, לבא. פאטר, צריך. טוב, אז בואו נצא לבא וניקח כבר את כל הבאקטס, כן? זה אחלה תוכנית. יש מה סקלט, אני לא בטוח איפה הוא רגע. סי קאונטר. אתה מעניין עם הראש, זה כזה מצחיק. לפה, בואו נראה את זה צודק. הנה גולד. אין לי איירון, פיקקס. עומד להסתיים פרק. כן. עוד חצי דקה ככה. סיין, בוא נסכם את הפרק, היה הרבה דיימונדס, עשינו הרבה אינצ'נטינג. זה אחד הפרקים הארוכים. לא, זה אחד הפרקים הכי טובים שלנו. בואו אנחנו כאילו הכי התפתחנו, אפשר לומר. כן. עשינו הרבה אינצ'נטינג, עשינו הרבה דיימונדס. כן. עשינו מלא ארמור. אז כאילו מקווה שנהנתם מהפרק הזה, כאילו עוד מעט הולך להיגמר. אז אני אעצור אותו כשהוא באמת יהיה. בינתיים, אני חוצב לכיוון 0-0, אני לא יודע מה אתכם, מה? מה זה אומר? שהם הולכים מהנדר. שנייה אני בא. נראה לי שהם עושים את זה רק כדי להפחיד או משהו. מערה וסקלטון? מוריד חטף דמג'. אני הולך עליו חזק. אוקיי, חסמתי קצת. באו אליי חברים שלי בפילון, אז פשוט סגרתי את ה... בחלון, אז פשוט סגרתי את ה... Get down!